כאן אתמול השר הביטחון לשעבר יעלון על נפתלי בנט. את יודעת מה הוא רצה על המנהרות? מה הוא רצה? לפני שבכלל הייתה הסלמה בעזה, הוא הביא לדחף בדיון קבינט לעשות מתקפת מנע על המנהרות. את מתארת לך דבר כזה? תשמעי, זה נכון, וזה פשוט לא יאמן. זה דבר חיובי מה שבנט עשה. אם היו מקשיבים לבנט, אז היו נמנעים הפיגועים בנחל עוז ובסופה, וחיי אדם היו נחסכים. הרי זה מה שעשינו בצפון. בצפון עשינו מתקפת מנע כדי לחסל את המנהרות. ואם הוא לא היה מאסס וגורר רגליים, אז היינו עושים את זה גם בדרום, וחיי אדם היו נחסכים, והמלחמה הייתה 5 ימים ולא 50. רגע, שנייה, וזה בדיוק ההבדל בין בנט לבין בוגי וגנץ. בנט מאמין ביוזמה, בתעוזה, בניצחון, והם מאמינים בגרירת רגליים, בהכלה, שרק עולה לנו בחיי אדם.